אנחנו בערוץ טוב ביוטיוב ובאתר. היום אנחנו עם תת אלוף במילואים, ארז וינר. שלום, שלום. שלום לכם. טוב, אתה כבר 9 שנים מחוץ לעבודה הסדירה שלך, אמנם אתה כבר עדיין במילואים, פיקוד דרום, לפי מה שנכון, פיקוד דרום. אני בכל זאת רוצה לשמוע את יחסות שלך. האם, בוא נגיד ככה, האם 9 שנים לאחור, דובר צהל היה גם, לא יודע איך לקרוא לזה, מתנצל על אירוע כמו הורדת התצפיתנית בג'נין? תראה, אני חושב שזה המשך ישיר לאירוע של אותה עיתונאית של אל-ג'זירה, שירין. דובר צהל לא צריך לא להתנצל ולא להצטדק. צריך תחקר, כן. צהל צריך תחקר את עצמו תמיד ולהבין מה הוא עשה ואם הוא פעל בצורה מקצועית ונכונה, אבל אנחנו נמצאים בזירות לחימה. כמות הירי שראינו שנורית לעבר כוחותינו בכל כניסה כזאת לג'נין היא כבר סוגיה בפני עצמה, אם צריך להמשיך בדפוס הפעולה הזה או לשנות אותו לדפוס פעולה אחר, נקרא לזה קצת יותר עזתי מאשר היושי, ובטח ובטח לא צריך להתנצל. הגם שאני מבין שגם לפי התחקיר עולה שהיא כנראה לא הייתה אזרחית תמימה שנורתה בביתה, אלא קראת לזה תצפית או כל שם תואר אחר. כן. תגיד, אתה שותף לתחושה שמשהו קצת משתנה בדירקטיבה של הצבא, של ההתקפיות? אתה יודע, אני נזהר מלהגיד את זה. אתה יודע, אני אגיד את זה ממש בצורה הכי כללית. האם באמת משהו, אתה שותף לתחושה הכללית שמשהו בדירקטיבה הזאת של הצבא קצת משתנה? אני לא מכניס לך מילים לפה. לא, בסדר, אני יודע בדרך כלל מה אני חושב ומה אני אומר, אבל אני לא חושב שאפשר עוד להתייחס לדירקטיבה ולנסות לקשר את זה לפעולה או לשינוי מדיניות כזאת או אחרת, כי כמו שאנחנו יודעים, הממשלה החדשה עוד לא נכנסה אפילו. אין ספק שאחרי תקופה של קצת הורדת הרגל מהגז בצפון השומרון, צהל נכנס בצורה הרבה יותר אגרסיבית ואינטנסיבית. יש שאומרו שזה קרה קצת באיחור, אבל טוב שזה קרה וטוב שזה קורה. ואני אומר שוב, מה שאני אמשיך את המשפט שהתחלתי קודם, אני חושב שהכניסות האחרונות, ובטח ובטח הגרי שמלווה כל כניסה כזאת, בשמחותינו, ברוך השם, כמעט כל הכניסות האלה מסתיימות, לא נפגעים לכוחותינו, ונקווה ונאחל שכך יימשך. אבל בסוף הסטטיסטיקה יש לה את המשקל שלה, ולכן אני חושב שגם פה הייתי בוחן במקומות מסוימים מעבר לירי מנגד, מה שקראו בשפה הזאתית סיכון ממוקד, וקצת פחות סיכון של לוחמים בטווח המגע. אם כי, כמי שהתקופה ארוכה מפקד ביהודה ושומרון, כולל קצין האגם של האוגדה 3 שנים, יש יתרון לנושא הזה של ה-M16 מול ה-F16, זאת אומרת, להגיע אל החשוד, לקחת אותו לפעמים בחיים, לעצור אותו לחקירה, יש לזה יתרונות מובנים, אבל על המשקל, ואני מניח שעושים את זה כל הזמן מול הסיכון לכוחותינו. כן. ולכן אני מעריך שבטח לאור כניסת הממשלה החדשה והבנה שלא תהיה יותר עדינה בגישתה, אנחנו נראה המשך מדיניות ואפילו החרפתה, ויותר מטריד אותי כמפקד, כמי שגם אבא לחיילים, לראות באמת איך מפעילים את הכוח. מה זאת אומרת, תפרט? איך אתה רוצה לראות את זה? אני מתכוון שבמקומות מסוימים, כמו אזור ג'נין כרגע, אם אין צורך הכרחי, חיוני, להגיע מה שנקרא לבית הנדון ולקחת אותו לחקירה, כי הידע שברשותו שווה את סיכון כוחותינו, אז אפשר להפגיש אותו עם בוראו, גם בדרכים אחרות. כן. בעזרת אותו מודיעין שיש. זאת אומרת, סיכון מרחוק. כן. כן, ירי מנגד, סיכון מרחוק, בסוף טיל או כדור שנורא ממרחק, אל מול 20 חיילים שנכנסים ונצמדים למבנה. יש יתרונות וחסרונות, אני חושב שבעת הזאת זה מתקרב לכיוון של הטיל אל מול הסיכון. כן, זאת אומרת, אתה יודע, אבל מצד שני, כשאתה מתאר את הלחימה הזאת, אתה יודע, אם אנחנו, בעצם אנחנו במובן מסוים מאבדים עוד יותר את השליטה, כי בסוף, איך נקרא, אתה יודע, כאילו הטקטי
בסוף הוא מייצר, אומר בעצם לתושבים, מי בעצם פה השולט מבחינה ביטחונית. יש אמנם יתרונות כמובן לטפל בדברים מרחוק, אבל יש גם חסרונות לא קטנות. מסכים, יש עבודה גדולה שכתבתי על הלחימה מנגד אל מול הלחימה במגע ישיר. מעדיף, בהזדמנות אם תרצה, אני אוכל להציג לך את עקרונותיה. תמכתי אז כקצין אג"ם איו"ש בצורה מובהקת בלחימה במגע ישיר, אבל צריך לומר ביושר שהמציאות, כמות הנשק, אמצעי הלחימה והירי, היא השתנתה בצורה כזאת, שהשליטה היא חשובה, סיכון כוחותינו הוא ראוי בתנאים מסוימים. מה שאני רק שב ואומר, שאני חושב שבעת הזאת הייתי שם משקל גדול יותר לעניין של סיכון כוחותינו, ולגבי מה שאמרת על השליטה, אין ספק, תראה, זה כמו מה קורה לנו היום בעזה. אבל, וזה גם שאלה שצהל ומדינת ישראל נדרשים אליה שנים, על גבי שנים, ובסוף כל פעם מחליטים שלא, הרי אתה יכול להגיד אותו דבר לגבי עזה, שבזמנו שלטנו בה עם מספר פלוגות או גדודים ספורים, והיום מדברים על 3 ו-4 אוגדות כדי לכבוש אותן. עובדה שפעם אחר פעם, ולא משנה מי היה בשלטון, החליטו שלא לכבוש מחדש את רצועת עזה ולהיכנס, כי המחיר הוא מאוד מאוד גבוה, ובסיכון מול סיכוי אתה מחליט לוותר. יכול להיות שזה טעות, ויכול להיות שצריך לעשות את זה, אבל אני חושב שגם אם זו הייתה טעות גדולה מאוד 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 לברוח בזמנו ולסגת מרצועת עזה, לפעמים יש טעויות שעשית אותן וקשה לחזור בהן, וזאת אחת מהן, ולכן כמו שבעזה צהל בחר ופועל בצורה שונה, גם באזורים מסוימים בצפון השומרון צריך כנראה לפעול באותה צורה. כשאתה אומר שזאת הייתה טעות, אתה מתכוון לתוצאות או ברמה הערכית, אידיאולוגית? אני מתכוון לגם וגם וגם. אני, שוב, הייתי אז בשירות קצין אג"ם של אוגדת יהודה ושומרון, והתנגדתי התנגדות חריפה לנסיגה מצפון השומרון. כל הנימוקים ששמתי לא היו אידיאולוגיים, היה לי נימוקים רבים אחרים אידיאולוגיים שיכולתי לטעון, אבל בדיונים המקצועיים, בשיח שהיה, שמתי אך ורק דיונים מקצועיים. ואני חושב שבדיעבד כל מה שטענו אז, כולל מה שטענו אז על נסיגה מרצועת עזה, התברר כנכון אחד לאחד. אנחנו רואים את מדינת הטרור שגדל לנו שם בדרום, ואנחנו רואים גם מה קרה בצפון השומרון, אחרי הנסיגה של צה"ל משם. כן. אתה חושב נגיד את זה ככה, ברמה המקצועית, אולי באמת נכון, למרות המחיר, אתה יודע, אנחנו, כמו שאמרת, בעצם היכולות הולכות וגדלות, גם ברצועת עזה וגם ביהודה ושומרון, אז אולי באמת נכון להחזיר את השליטה לצבא, זאת אומרת, אפילו ברמה המקצועית, מה עמדתך בנושא הזה? אז אני חושב שיש פה עדיין חלוקה מאוד משמעותית בין רצועת עזה לבין צפון השומרון. ברצועת עזה היום העלות שבמבצע מסוג זה אל מול החזיתות האחרות שמדינת ישראל וצהל צריכים להתמודד איתם, היא כנראה לא מצדיקה את עצמה בשלב זה. יכול להיות שיגיע עד שזה יקרה, כי מה שנקרא מחוסר ברירה. אבל בצפון השומרון זה בהחלט משהו אפשרי, ויכול להיות שהבשילה העת למיני מבצע חומת מגן כזה שעשינו בזמנו ב-2002 בצפון השומרון. חומת מגן, כן, אתה אומר חומת מגן נדרשת, כן.